שיאנה. נצליחה. הבדלה. דרכנו דרכנו הצליח, דרכנו הצליח, עסקנו הצליח, בינינו הצליח, חינוך ילדינו, אמן. הצליח מדינתנו, אמן. הצליח חיילינו, אמן. הצליח כל עם ישראל שלנו, הצליח מדינתנו, אמן. ושלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידינו, כי נכנס שמחה בית אדוני, עושים הבדלה. עוד צדקה ולא ישול, יודעים אותם לשמחה. זאת שלי. חי. ברוך אתה אדוני, אלוהיך העולם, בורא פרי הגפן. אלוהיך העולם, המבדיל בין קודש לחול ובין אור וחושך ובין ישראל העמים. ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני, המבדיל בין קודש לחול. זהו, נגמר ההבדלה.